אני לא זורקת כמעט כלום לפח. יש לי פריזר ענק, הכל נכנס לשם. יש לי פה שאריות של בראוניז, כל הקצוות שאני חותכת ולא משתמשת. בראוניז שקצת התייבשו. הכל אני דוחפת לפריזר ושומרת כדי להכין מהם כדורי בראוניז נוגת. מתכון שקיבלתי מחברה קונדיטורית, מירב אל מקיאס. נראה לי שאני אזמין אותה לקפוץ לקפה ובראוניז, כי מישהו צריך להתמודד יחד איתי עם כל כמויות השוקולד. אני טוחנת את הבראוניז לפירורים. אפשר ישר מהפריזר, אפשר לתת להם קצת להפשיר, ואז מה שנוח לכם. עכשיו הגיע זמן הנוגת, שזה נותן את הטעם המתקתק והמשגע, וקצת שמנת מתוקה שאחראית על המרקם, אחראית להרטיב קצת את כל הקצוות בראוניז ולהפוך אותם לבוץ מתוק. הכמויות פה לא מדויקות, אני עובדת לפי תחושה. ברגע שיש לי תערובת שנעים לי לגלגל אותה בידיים והיא לא נדבקת יותר מדי, אני יודעת שאני בסדר. אפשר להוסיף קצת בראוניז, להוסיף שמנת, לפי המרקם אתם תרגישו ותדעו ותחליטו. אם אפשר לעשות כאלה קובבות, אז אפשר להמשיך. כל החלקים של המעבד אני זורקת במדיח וממשיכה. נשאר לי לגלגל לכדורים. בתוך כל כדור, כדי שזה יהיה דומה לממתקים האלה של השגריר, אני מכניסה אגוז לוז, שבביס אחד אני אגלה אותו בפנים. עכשיו שכל הכדורים שלי מוכנים, נשאר להעמיס שוקולד. חצי מריר, חצי חלב. אפשר אפילו לבן, ממש חופשי מה שבא לכם. דקה במיקרו. לשוקולד המומס אני מערבבת אגוזים מסוכרים, כמו שהבטחתי, וקצת שמן, כף שמן, כדי לדלל קצת את השוקולד, שהציפוי לא יהיה סמיך מדי. הוא עדיין צריך להיות קצת סמיך. יש לי פה כף עם נוגת, זה דווקא רעיון טוב. ועכשיו כל כדור נטבל בתערובת הזאת, ואחר כך אפשר להכניס את זה, לשמור את זה במקרר, אפשר להחזיר את זה למקפיא, אפשר גם ככה. רגע לבד. יואו, טעים בטירוף. טוב, עכשיו אני צריכה איזה כוס מים קרים. קפואים כמו שאני אוהבת. וואו. אני מקווה שמירב תהיה גאה בי, אני מקווה שהצלחתי. אז מירב בדרך. יש לי עוד 5 כדורים לטבול, למרות שאני לא מתחייבת שזה יהיה המספר הסופי. ואנחנו נפגשים פה בתוכנית הבאה. נחכה לכם, יהיה מתוק.